עושים להם צרות. כדאי לכם לדעת, בשנת תקצ"ט, זאת אומרת, אנחנו בערך 173 שנים, לפני 173 שנים, בדיוק, 173 שנים, התנפלו על היהודים ורצו לשחוט אותם והרגו, הרגו גם כן, כמה יהודים הרגו, שקרוב ל-15-16 יהודים שחטו. מה? 37 יהודים שחטו אותם באכזריות, אבל מה? לא איבדו את האמונה. עם כל הצרות, לא הלכו להיות מוסלמים, לא הלכו, כלפי חוץ עשו להם, היום מחתנים את הילדים קטנים, זה צריך לדעת ההיסטוריה, זה מאוד מאוד חשוב לדעת שההיסטוריה שלנו זה היה תמיד של העם היהודי לא לאבד תקווה. תמיד האמנו שיבוא יום טוב, ובארוך השם קיימנו את זה. והיום ברוך השם באמריקה, בישראל, יש קהילות גדולות, שומרי תורה ומצוות, תלמידי חכמים, רבנים, דיינים, שופטים, כותבי ספרי תורה, מזוזות, תפילים, ברוך השם, גם בקהילה שלנו יש לנו כמה שהם רבנים, הנה ברוך השם רבנים טובים, הוא וחברו אדם, ויש לנו גם כן ברוך השם מומחים שהתחילו ללמוד לכתוב ספר תורה, יש לנו ברוך השם רוצים להיות מוהלים, הכל יש לנו בקהילה כמו הקהילות הכי טובות. זה בגלל שלא איבדו את האמונה. אם היו מאבדים את האמונה, מה זה לנו ולצרות האלה? היו כמה יהודים לצערנו הרב, כמה יהודים בתוך הקהילה, בתוך הקהילה, שהם הלכו וחלק מהם הלכו וחזרו, ראו שלא כדאי להם. וזה היסוד הגדול שנותן לנו המימונה והאמונה והתקווה של, של היהודי. לא לאבד את האמונה. עברנו ימים קשים, היה שואה, שחטו מיליונים של יהודים, שרפו, אבל האמנו. ברוך השם, היום אנחנו רואים את עם ישראל חזק, והיום אפילו הנשיא של ארצות הברית משתדל להכניף ליהודים שהם יודע שיש להם הרבה מפתחות, הרבה עיתונים והרבה דעת הקהל והרבה שופטים. כל מקום שאתה הולך היום צריכים את היהודים. כל מקום שאתה הולך בעולם, אם אני קראתי שחקלאות, ישראל מלמדת את סין, סין יש להם 1.5 מיליארד אנשים, וישראל נוסעת לסין ללמד אותם איך לעשות חקלאות. בהודו, הודו יש להם מיליונים, גם כן מיליארד אנשים, מיליארד אולי יותר. וישראל עוזרת להם בהדרכה ובהכוונה. וכן בכל מדינה ומדינה. זה מראה שאם לא לאבד את התקווה שמחזיר לנו. ברוך השם היום כל פעם בישראל לבד, מדינה כזאת קטנה, כמה שהאנשים שקיבלו נובל פרייז. זה לפי המספר של האנשים, אולי אנחנו מספר ראשון. אנחנו יהודים סך הכל בעולם, אולי 0.25%. ותראו כמה אנשים מדענים גדולים יש להם יהודים. בנובל פרייס אתה רואה את זה. אולי שליש מהם יהודים. זה רק נועה שאם לא מאבדים את התקווה, הקדוש ברוך הוא גם כן לא שוכח אותנו. ואנחנו מקווים בעזרת השם, בסוף ההגדה אומרים, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, שיגיע מקדמה מקיר מטבחה. באמת יבוא היום, לא ירחק היום, שבעזרת השם נגאל גאולה שלמה, לא גאולה חלקית כמו שזה התחיל להיות, אלא באמת נהיה גאולים, נלך נבנה כולנו בארצנו הקדושה את, את בית המקדש, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, ונהיה תמיד עם ישראל חזק ואמץ עד בלי סוף, עד בלי סוף. It says, last words, you're saying how said there's a holiday that the Moroccans keep. He said they, during the last day of Chag, they have a final meal they call Seudat Mashiach. And after the holiday of Pesach, they have a day called Yom Mimuna. They call it the holidays Mimuna. They all get together. They, you know, there's a whole big thing they do. So he said, he asked one of them, he said, what's Mimuna? Where does it come from? And he said that the word Mimuna is really supposed to be Emuna. It's really supposed to mean faith. And because we believe that it says that in Nisan we were first redeemed, Hashem first took us out of Egypt, and in Nisan, Bezrat Hashem, we're going to be saved again. Biyat HaMashiach, Mashiach is going to come, Bezrat Hashem. So he said, and we never ever lose our faith. And he said, this was the secret of the Jewish people, the secret that no matter how difficult our history was, and he said, especially for the Mashadis, and in the Mashadi history that I said 170 years ago, about 73 years ago, the Al-Adadi, that even a few of the Mashadim, they were killed over there. And they forced the conversion, but they still didn't give up hope. They still never gave up their hope. They never gave up their Torah. They never gave up their Judaism. And till today, we see the results, that we still have a beautiful community of people who keep Torah,
rabbanim, with people who learn, with people who are continually following the Torah. Then now we have Israel, and everybody is jealous of the Jewish people, and look how the Jews are 0.25% of the world, and yet maybe 1/3 of the Nobel Prizes are Jewish people. And everybody in Barack Obama right now, he's in his campaign, he's trying to find ways to show that he favors the Jewish people because he realizes how much he really needs the Jewish people. And he said, why? He said, so because the Jews never lost faith, they never lost hope in their Judaism, they never lost faith in the Torah. And Hashem didn't forget us either. And now we see the results, and it's important that a person should never lose his faith as Emunah in Yehadut. He should never lose his faith in the Torah. He should never stop keeping the mitzvot. And Bezrat Hashem, we should all have the zechut. We say in the Haggadah that one day we should eat from the Korban Pesach, Bezrat Hashem, and when the new Beit HaMikdash is built, b'mehirah v'yameinu. Amen.